זה אולי התשישות מהקורונה, אולי חוסר עניין ואולי עייפות כללית. מה שבטוח הוא שצרפתים רבים בחרו שלא להגיע היום לקלפיות ולממש את זכותם הדמוקרטית בסיבוב הראשון בבחירות לנשיאות. Politique, enfin, c'est vraiment la, enfin, les politiciens, tout ça, c'est toujours des débats. Et c'est pas des débats construits parce que personne s'écoute en fait et ça mène jamais à rien. מי שכן שידרו חגיגיות הם המועמדות והמועמדים, לא פחות מ-12, ובראשם הנשיא המכהן עמנואל מקרון, שעסוק בשבועות האחרונים בניסיונות התיווך בין אוקראינה לרוסיה. Je félicite et je félicite toutes celles et ceux qui sont venus faire leur devoir. Et je pense que c'est très important parce que c'est comme ça qu'on choisit, quelle que soit l'orientation, les années à venir. Bonjour, jeune homme. לפחות כלפי חוץ נראה שהקרב על צרפת, על הבית, תופס מקום משני בסדר היום של מקרון, דבר שלא נפקד מעיניהם של הבוחרים ברפובליקה. Nous, la France, c'est un Titanic. Le Titanic commence à couler. Il faut le remonter. Et là, j'espère qu'elle a évité l'iceberg, quoi. Voilà, tout simplement. את המיוס שחשים חלקים רבים בציבור מהנשיא המכהן, מנצלים היטב יריביו, ובראשם מנהיגת מפלגת האיחוד הלאומי הימנית קיצונית מרין לפן, שרושמת בימים האחרונים נסיקה דרמטית בסקרים. Je me sens bien, je me sens sereine comme depuis le début de cette campagne. L'aboutissement de longs mois de campagne. עד לפני כשבועיים נראה היה שמקרון בדרך הבטוחה לכהונה שנייה ברציפות בארמון האליזה. אבל עליית מחירי האנרגיה, יוקר המחיה שרק הולך ומחריף, והניתוק שחשים חוגים רבים בצרפת מכיוונו, עושים את שלהם, ובימים האחרונים צמקה לפן את הפער בסיבוב השני ל2% בלבד. avec tous ceux qui sont ils arrivent, alors maintenant c'est plus nous les Français, c'est eux. Je pense qu'elle peut changer les choses. את נסיקתה של מועמדת הימין הקיצוני, שמעוניינת להקטין את מעורבותה של צרפת באיחוד האירופי, אפשר לזקוף גם לזכותו של מועמד הימין הקיצוני, הקיצוני עוד יותר, היהודי אריק זמור, מתנגד חריף להגירה, אך בעצמו בין למהגרים, שמתרסק בסקרים ומסייע ללפן להלבין את מפלגתה ולהזיזה עוד ועוד מן הימין לכיוון המרכז הפוליטי. Vous avez le devoir, vous avez le devoir d'exiger la sécurité pour vos parents et pour vous-même. Car la France où vous vivez, vous, jeunes Français, est impitoyable pour vous. Vous êtes les premières victimes de l'insécurité. לפי שעה נראה כי מקרון ולפן הם המועמדים שיעפילו לקרב צמוד במיוחד בסיבוב השני. עם כל הכבוד להיום, המבט קדימה לעוד שבועיים. אז ייתכן שנחזה במהפכה צרפתית שעשויה לטלטל לא רק את הרפובליקה, אלא את אירופה כולה.